מספר 10 עם הפועל בארי אשכול, אנחנו כרגע במקום החמישי בליגה הלאומית, ובינתיים אנחנו עושים האמת אחלה של עונה, עונה מפתיעה אפילו אפשר להגיד. יש אמנם את הבאג שהראיתי לכם בפרק הקודם, אבל אנחנו ממשיכים עם הבאג הזה, אין מה לעשות, זה באג ש... זה בגדול מה שיש, ואנחנו ננסה לנצל אותו, אולי אפילו כדי לעלות ליגה השנה. אתם יודעים, ננסה לעשות את המקסימום. זה אני אומר, למרות שיש לנו סגל כמובן שלא אמור לעלות ליגה, אבל הפערים פה הם לא כאלה גדולים כמו שחשבתי, ואני חושב שעצם זה שצריכנו להביא כמה שחקנים באמת באמת טובים, כמו גיל דנן, גיל לוי, מנצור, יניב לוי, רוי דיין, זה באמת שחקנים שיכולים לעשות לנו את ההבדל. מה זה יכולים? הם עושים לנו את ההבדל. יש כאלה שפחות, יש כאלה שיותר, אבל הם באמת נותנים אותנו, הם באמת מביאים אותנו לרמה הבאה. האתגר האמיתי שלנו הוא לנסות לעלות ליגה כבר השנה, ואז כשנגיע לליגת העל לנסות באמת עם המחלקת נוער שלנו לפתח את מה שאפשר, שאני מזכיר לכם, אנחנו לא יכולים להביא זרים, אנחנו צריכים להסתמך אך ורק על ישראלים. אז יאללה חברים, לא לשכוח לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ, ובואו נתחיל בפרק. דור לוי בינתיים נהיה לא מרוצה, ואני יכול להבין אותו, הוא התרגל להיות שחקן הרכב, משחק באגף השמאלי, אבל כרגע הוא לא נותן לנו באמת מספרים טובים, למרות שברוב המשחקים הוא עלה מהספסל השנה. הוא לא נתן לנו מספרים טובים ואיכות טובה כמו שהוא נתן בעונה שעברה, ולכן הוא מקבל פחות דקות. אני צריך לרצות אותו איכשהו בשביל לא לאבד אותו, כי אתם יודעים, לאבד כל שחקן זה באמת משהו שקשה להתאושש ממנו, כי אנחנו לא יכולים להביא שחקנים בחוץ. מחזור מספר 12, אנחנו מארחים את הפועל עכו, שכרגע הפועל עכו ממוקמת במקום הלפני האחרון בליגה. שימו לב שהיא גם ממוקמת במקום האחרון בדירוג העוצמה, זאת אומרת שהיא קבוצה שאנחנו מוגעים מולה כפייבוריטים. עכשיו, כשמסתכלים על ההרכב שלהם, אפשר גם להבין בדיוק למה. קודם כל, שימו לב שיש להם כאן ארבעה שחקנים בהגנה, כרגע אחד מהם לא נראה כאן, אבל ארבעה שחקנים בהגנה שהם עולים איתם בדרך כלל שהם שחקני נוער שלהם. כנראה לא שחקנים מספיק טובים. אני רוצה להזכיר את קבוצה שהייתה בליגה א'. עכשיו, מעבר לזה, יש להם חלוץ מאוד מאוד איטי בחוד, ויש להם את לידור נקשרי, שאם אתם זוכרים אותו מהסדרה מהפועל פתח תקווה, היה כוכב שלנו אז. אבל מעבר לזה, קבוצה באמת באמת לא מרשימה. עכשיו, אני עולה עם 4-4-2, כי אני רוצה לשחק התקפי, אני רוצה לשחק ישיר, לאו דווקא להחזקת כדור. אני לא יודע אם זה הדבר הנכון לעשות במשחק ביתי שלנו, אבל זה מה שאני רוצה בהתחלה. עכשיו, שימו לב שמעבר לזה, אני מוריד את מנצור כאן לספסל, למרות שהוא עושה שיפור מצוין. אפשר לראות שנכון לרגע זה, הוא עדיין לא למד את עמדת קשר האמצע בצורה טובה מספיק, והוא פשוט לא משחק מספיק טוב, כשמסתכלים על הציון הממוצע שלו. את בר פרנקו, אני מחזיר אותו להרכב, הוא לא קשיר 90 דקות, אבל הוא ישחק כאן לפחות 50-60 דקות. אני עולה עם אמר כהן, דנן, מור, אורן, פרנקו בתור הפליימייקר, שימו לב שגיל לוי עבר להיות בתור קשר תומך, אורוז בתור שחקן כנף ימין, יניב לוי בכנף שמאל, עדן טורג'מן ורוי דיין בחוד. יאללה, מתחילים, ונקווה באמת שאנחנו נוכל להיות דומיננטים ישר מההתחלה, ואז בעצם לא נצטרך להסתבך ולעשות עוד כל מיני התאמות בהמשך המשחק. לשחקנים יש סיבה למה אנחנו פייבוריטים כאן, או אני אגיד להם, אנחנו פייבוריטים, צאו החוצה, תנו לאוהדים הופעה שיריעו לכבודה. אני מקווה באמת שאנחנו לא נסתבך עם המשחק הזה, כי זה מהמשחקים הבודדים שאנחנו מגיעים אליהם בתור באמת פייבוריטים ברורים, צריכים לנצל את זה. כדור חופשי ראשון של בן זקן הולך למשקוף, כדור הזה בעיטה חופשית של עכו, מצב ראשון במשחק. כדור הזה עכשיו להרחבה של כהן, הולך לסעיד, וזה 1-0. עלי סעיד מבישול של אורי כהן. 1-0 להפועל עכו, הפתיחה הכי גרועה שיכולנו לבקש בגדול. אורי כהן זה גם לדעתי שחקן נוער שלהם, כן, שחקן נוער ש... וואלה, תראו, האמת שהוא משחק בנבחרת עד גיל 21, אז יכול להיות שהוא כן שחקן טוב. אולי סוף סוף הזדמנות ראשונה, גיל לוי נותן את זה לאורן, יש לו אוריינטציה התקפית לאורן, נותן את זה ללוי ברחבה, יופי של מהלך כדורגל, ועדן תורג'מן נועץ את זה בעמוד, איזה מהלך, איזה יופי של מהירות מההגנה להתקפה. ומקישור להתקפה ליתר דיוק. הוא עכשיו עדיין אצלנו, פרנקו. נותן את זה לארז כהן. כהן, מעביר לרחבה. מי שם? דיין נוגח גבוה. מחצית, לא טוב בכלל. אנחנו נראים רע מאוד נגד עכו. אני אגיד לשחקנים, תראו קצת התלהבות, תראו שאתם קבוצה שרוצה לנצח בכלל את המשחק הזה. וואו, עדן תורג'מן, משחק נוראי שלו בינתיים, וגם עם כרטיס צהוב. אני אוציא אותו, והאמת שאולי אני אנצל את זה גם בשביל להחליף, לשנות מערך. זאת אומרת, אני אוציא אותו, אני אכניס את ניב וולף פה בתור קשר מאחורי החלוץ, ואני אשים את דיין בתור חלוץ, חלוץ מרכזי, ואז מה שאני אעשה, אני אעביר את אורוז גם להיות חלוץ צד יחד עם יניב לוי, כדי לנסות קצת יותר להעמיס כאן על כיוון המרכז. זאת אומרת, ממש נשחק עם שלושה שחקנים התקפיים. נעלה את הקו הגנה גבוה ונשחק, לא, אתם יודעים משהו, לא דווקא נשחק קצת יותר עשיר, אבל לאו דווקא גם נניע את הכדור במסירות צרות דרך ההגנה. בואו נראה איך זה יעבוד. אורן נותן את הכדור ללוי, לוי מסתובב בתוך הרחבה, לוי בועט את זה החוצה. טוב, זה כבר המצבים יותר שאני רוצה להגיע אליהם, אבל עדיין לא... הנה, עשינו בעיטה אחת לכיוון המסגרת, אבל זה עדיין לא מספיק טוב. חילוף, אני אוציא את בר פרנקו, שבינתיים לא מרשים, אני אשים כמו את מנצור, ואני אחליף בין מנצור ללוי
תפקידים, זאת אומרת גיל לוי יהפוך להיות הפליימקר, נשים אותו פליימקר מתקדם, למרות שבדרך כלל נשים אותו תור פליימקר מקשר, ונמשיך בינתיים ככה. דיאלו בועט את הכדור הזה, אמר עודף את זה לקרן, פשוט נראים לא טוב, נעבור לאוריינטציה התקפית, אבל אנחנו פשוט נראים לא טוב, לא מצליחים לייצר כדורגל טוב מול קבוצה שמשחקת כאן כדורגל יחסית סגור ומשחקת על התקפות מתפרצות. טוב, זה פשוט לא עובד. נחזור לשחק 4-4-2, פשוט כדי לנסות כמה שאפשר להעמיס קדימה. אני אשים את ניב וולף כאן במקומו של גיל לוי, אני אוציא את גיל לוי. אני אשים את וולף בתור קשר דינמי, שיעלץ יותר להתקפה. ואת גיל לוי אני אוציא, אני אכניס במקומו את... לא רוצה להכניס את גל אבוקסיס, תמיד משהו, אני אכניס את דור לוי. ואני אשים כאן את עוז בתור חלוץ נוסף לצידו של דיין. שני חלוצים, אחד ליד השני, גם חלוץ מתקדם. אנחנו כבר משחקים באינטנסיביות גבוהה, מעיפים כדורים קדימה, ויאללה, בואו נמשיך. עכשיו אורן, כדור להרחבה, מורחק, עד דיין. בואו נגיע כבר סוף סוף לאיזה מצב טוב. דנן, מנצור, לוי. הנה כהן. הכניס ללוי, היה שם לדעתי אופסייד, אבל הכדור הזה ברשת. בינתיים השופט לא מרים את הדגל, ודור לוי, האמת? תאמינו לי, קלאסי, רק התלונן על דקות משחק וגם הוכיח למה מגיע לו. יפה, אהבתי. עוד התקפה, עוד התקפה. תנו לי משהו, תנו לי מצב. לא מצב לאקו. הכדור הזה לחווה, יש שם פנדל, לא מאמין. דקה 90, איזה שטות. מה, אנחנו מפסידים את המשחק עכשיו על עבירה בתוך הרחבה. דיאלו, מול אמר, דיאלו, בועט את זה החוצה! יש לנו עוד 4 דקות תוספת זמן. קדימה, עוד יכולים לנצח את המשחק הזה. וולף, קדימה, צא החוצה, עוז, נכנס לרחבה, עוז, לא, בועט את זה ישירות לידיים של השוער, איזה הזדמנות. יכולנו לסיים כאן את המשחק בצורה הכי מתוקה שיש, אבל האמת, מגיע כאן טקו, לא היינו מספיק טובים. אני אגיד לשחקנים, זה לא מספיק טוב, אנחנו צריכים לנצח משחקים כאלו, זה הקבוצה הכי חלשה בליגה, וזה לדעתי התוצאת טקו הראשונה שלנו, השנייה שלנו משחק כל העונה. חבל, כי אנחנו משמיטים כאן נקודות במשחק ביתי, לא, תוצאת תיקו שנייה, רצופה. משמיטים נקודות במשחק ביתי, זה פשוט פשוט חבל. אתם שימו לב שאלון חזן הגיע לראות את המשחק שלנו נגד הפועל עכו, כדי לראות האם לזמן את גיל לוי לנבחרת הבוגרת? וואלה, יפה. מחזור מספר 13, אנחנו מתארחים אצל עירוני טבריה, אני חוזר ל-4-5-1 ההגנתי, כשבמשחק הזה אני מוריד את בר פרנקו לספסל, ושימו לב שאני שם פה את מנצור בתור קשר דפנסיבי, בעצם העמדה הטבעית יותר שלו. אני מכניס כאן את ניב וולף בתור מצ'אלה, ששחק בצד ימין כאן לצידו של עוז, ואת טורג'מן בחוד, יחד עם יניב לוי, בעצם הם השלישייה ההתקפית שלנו. כשטבריה, קבוצה מסוכנת, הם כרגע נמצאים מעלינו בטבלה, יש להם כאן את שי קונסטנטין, אני חושב שהוא השם הכי מוכר ששחק בליגת העל בשנים האחרונות. כאן שמו לב בלם זר שנראה בלם מדהים, אני לא יודע איך הוא הגיע אליהם בכלל. הוא מושאל כרגע מקולומביה, אבל באמת נראה, רק תראו את המהירות הממוצעת שלו, בין 13 ל-20 נגיחות, אין לו, לא חסר לו כלום בתור בלם, בטוח. זאת אומרת, יש להם כאן כמה בלמים, כמה שחקנים מסוכנים, וגם כמה שחקנים שהם נגיד כמו החלוץ הזה, עזרא בן דוד, שהוא החלוץ המהיר שלהם, אבל שלא כבש עד עכשיו שער אחד אפילו בקבוצה הבוגרת וכל המשחקים שלהם, אבל אתם יודעים איך זה במנג'ר. ברגע שהוא משחק נגדך, הוא עכשיו הולך לשים 3 בכורה. אז זה הרכב שלי, אני עולה איתו, ואני מקווה לחזור כאן לתלם במשחק שבו אנחנו לא פייבוריטים בכלל, אבל אנחנו צריכים לחזור איכשהו לנצח. תקנים, צחקו בלי לחץ, אין מה להפסיד, משחק חוץ, אנחנו משחקים נגד קבוצה שנקצת מעלינו בטבלה, אחת הקבוצות הפייבוריטיות לעלייה. צו ראשון, שי קונסטנטין מגביה את הכדור להרחבה, והנגיחה הזאת הולכת למשקוף ולעמוד ומורחקת שם מהקו, והנגיחה נוספת הולכת החוצה. יכול להיות שאמר בשער באמת זה בעיה בגלל שהוא שחקן מאוד נמוך, ביחס לשוער כמובן. שוב כדור חופשי, הכדור הזה להרחבה, מורחק. עד פלומינו, חוזר לשי קונסטנטין בתוך הרחבה, רק לא להכשיל. שי קונסטנטין נותן את זה למסיקה, וואו, איזה החמצה. בהחלט אפשר להיות לא מרוצים מהמחצית הזאת, מחזיקים 50% מהזמן בכדור, בעטנו פעמיים לשער, XG נמוך משמעותית, אבל זה לא רק ה-XG, זה... אני אגיד לשחקים שלא היה לנו מזל עד עכשיו, באמת. טוב, לצערי זה לא רק ה-XG, זה העובדה שלא הגענו לאף מצב אמיתי, אף מצב נורמלי במהלך המחצית. בואו ננסה אולי לרווח טיפה את המגרש לפני שאני באמת עושה כאן שינויים מרחיקי לכת. ואתם יודעים משהו? בואו ננסה לשים פעם אחת את יניב לוי פה בתור פליימקר מתקדם התקפי. האמת שעד עכשיו לא ניסיתי את זה. ואז בעצם אני אעביר את גיל לוי
להיות קשר מרכזי תומך לצידו של וולף, והוא בעצם יהיה הפליימקר שלנו בעמדת הכנף. אבל בואו ננסה גם לתת לאורן אוריינטציה קצת יותר התקפית, בתור מגן תוקף, טיפה יותר התקפית, ונראה איך זה יעבוד לנו. לפני שאנחנו עושים כאן שינויים, כמו שאמרתי, רציניים בסגל. גיל לוי מקפיץ את זה לטורג'מן, אולי סוף סוף מצב ראשון. טורג'מן מוכשל ברחבה, וזה פנדל, דקה 56, אחרי שלא הגענו לאף מצב נורמלי במשך כל המחצית הראשונה. יש לנו פה את המצב האולטימטיבי, יניב לוי, לפנדל, יניב לוי, שם את זה בפינה, 1-0. ובדיוק בגלל זה לא רציתי לעשות שינוי במערך, כי אם אתה עושה שינוי במערך אחרי זה קשה לחזור אחורה. ועכשיו אנחנו משחקים פה מה שנקרא על האוס מאני, אנחנו יכולים להמשיך לשחק על התקפות מעבר, על החזקת כדור, על מה שאנחנו רוצים. הכל לספוג עכשיו במצב נייח, קונסטנטין להרחבה. לא לעשות פנדלים, אנחנו יש לנו נטייה לעשות פנדלים טיפשיים. קונסטנטין. אולי נצא לאיזה התקפה מתפרצת, נחטוף כדור, מה אתם אומרים? כנראה שלא, קונסטנטין, הכדור להרחבה ואיזה החמצה של ברכה. תן מחמאה בינתיים לשחקנים, ואנחנו כבר בדקה ה-70 והגיע הזמן לעשות חילופים, יאללה. טוב, אז בוא נראה. קודם כל עדן תורג'מן לא משחק טוב, אני אכנס במקום את רוי דיין, אני כרגע עוד לא משנה את המערך, אני ממשיך ככה, כי פשוט הדברים עובדים לי טוב, אז אין לי למה. נוסף, אורוז משחק גם כן לא טוב היום, אני אשים במקומו את דור לוי שהוכיח כבר את עצמו במשחק הקודם. יאללה, נשים אותו בתור שחקן כנף הפוך, שייכנס קצת למרכז. השאלה אם להכניס כאן עכשיו את אריק דקל או את קפלן, כרגע אני אחכה עם זה עוד כמה דקות. כן, אם אנחנו מנצחים כאן, זאת הקיצה של החיים. שימו לב לכמות המצבים. אמנם כל הקבוצות, שתי הקבוצות הגיעו לאחד וקצת ב-XG, אבל כמעט ואין בעיטות לשער במהלך המשחק. זאת אומרת, המערך הזה, היתרון שלו, זה העובדה שהוא סוגר את המשחק לשתי הקבוצות, והשאלה, מי שובר את הסכר בפעם הראשונה? לא אוהב את זה, אבל אתם יודעים, כשאנחנו לא פיבוריטים, ואנחנו אנדרדוג מובהק כמעט בכל סיטואציה, זה יכול להיות אחלה דבר. יופי של התקפה עכשיו, בילדאפ טוב, אבל רוי דיין מאבד את זה. כדור ארוך מגיע לארז כהן, אין לנו לאן למהר, אנחנו מובילים. מנצו, רק לא לאבד כדור טיפשי עכשיו בשלב הזה של המשחק. אורן, לוי, גיל לוי, גיל לוי, מכניס את זה לדיין מצוין בין ההגנה, ורוי דיין עושה את ה-2-0. ואנחנו ננצח כאן את המשחק הזה, אלא אם כן יקרה פה משהו באמת באמת חריג. יופי של כדור של גיל דיין, גיל לוי, ורוי דיין מסיים את זה עם שער. נעשה כאן עוד כמה חילופים, נכניס את תום ברדה, שלא שחק הרבה זמן במקומו של ארז כהן, שכבר התקבע על עמדת המגן הימני. נכניס את אריק דקל, מקומו של עידן מור, ואני רואה שיוני אורן פה קצת עייף, אבל נראה לי נכניס את קפלן, נכניס את קפלן במקומו של... את בר פרנקו, סליחה, אני אכניס את מקומו של ניב וולף. פה עכשיו של טבריה, כדור הזה ללוי, גיל לוי. גיל לוי שוב מכניס כדור מצוין לדיין, שמזווית קשה בועט פה עם רגל ימין. למה? למה? דיברתי עם שמאל. יכול להיות שאין לו שמאל בכלל? לוי מגביה לרחבה, ודקל, והכדור הזה מורחק, וזה סוגר את המשחק. אנחנו מנצחים כאן 2-0, האמת שבצדק, זאת אומרת, הגענו לשערים צפויים של כמעט 2, אז באמת זה שווה ערך לכמות השערים שהיינו צריכים לכבוש, אבל דניאל אמר גם הציל אותנו מהלך מחצית הראשונה עם כמה הצלות יפות, ואנחנו יכולים להיות מרוצים, כי זה לא היה משחק ש... בוא נגיד שהיינו פייבוריטים בו, וזה לא היה משחק שהרשמנו בו יותר מדי, אבל זה משחק שאנחנו לוקחים בו 3 נקודות במשחק חוץ מול קבוצה שהנה, אנחנו עוברים אותם וסיים אותם כרגע מאחורינו, שמרחק נקודה סך הכל מעליית ליגה, למרות שזה כמובן מאוד מאוד מוקדם, אבל אנחנו כן צריכים להתחיל לפזול לאזורים האלו. זאת אומרת, אנחנו אחרי שתי תוצאות תיקו עושים כאן ניצחון גדול. גיל לוי עם יופי של בישול, עושה כאן יופי של עבודה באמת במרכז השדה, אולי הרכש שלנו במהלך החלון האחרון. גם בא לי לבדוק עם רוי דיין, לא, יש לו רגל שמאל סבירה, אני לא מבין למה לא באתי עם רגל שמאל. טוב, נדבר על זה בהמשך, יאללה בואו נמשיך. במחזור הנוער החדש שאמור להגיע, שימו לב שרשום לי כאן excellent intake, אבל יש לי כאן רק מגנים שאמורים להיות עד רמת C. אני לא יודע אם זה נכון, יכול להיות שיש כאן שחקנים שכן לגיטימיים, לא לגיטימיים לרמת ליגה לאומית, אבל אתם יודעים איך זה, לא כל שנה יצאו לנו כאן כוכבי על, והם יוצאים גם באזורים רנדומליים, אין לנו פה חלוץ או קשר התקפי, אבל לפחות זה לא האזורים שאנחנו צריכים לחפש בהם שחקנים. יש לנו כאן הרבה שחקני הגנה, זאת אומרת, יש לנו כאן 6 שחקני הגנה, 2 שוערים, 2 קשרי אמצע. השאלה עד כמה הם טובים, ומספיק שאחד יהיה שחקן הרכב לגיטימי, ועשינו את שלנו, אבל זה לא בטוח שזה יקרה כל שנה. תור מספר 14, אנחנו מארחים את הפועל כפר סבא, ואני עושה כאן קצת שינויים. עכשיו, שימו לב שאני ממשיך לשחק עם אותו מערך ששיחקתי וניצחתי בו במשחק הקודם, אבל זה לא שאני מרוצה מאיך ששיחקנו, אני פשוט עושה כאן קצת שינויים בשביל לנסות גם קצת דברים חדשים. אני כרגע איבדתי את רוי דיין בפציעה שנעשתה באחד האימונים, בין 3 ל-6 שבועות, הוא הרבה זמן יהיה בחוץ, ואני מוריד למשחק אחד את עדן תורג'מן, שהיה מאוד מאוד רע במשחק הקודם, כי יש להפועל כפר סבא התקפה
הגנה סליחה מאוד מאוד מהירה. וכשאני מסתכל כרגע על הפועל כפר סבא ועל הסגל שלהם, יש להם את אחד הסגלים אולי הכי אנדר פרפורמינג בליגה. אז אני עולה עם אמר, ארז כהן, עידן מור, דנן ויוני אורן, זה כבר ההגנה הקבועה שלי, מנסור, וולף, גיל לוי במרכז השדה, דור לוי בצד ימין, מקבל כאן את ההזדמנות באגף ימין אחרי שהוא התלונן ובאמת שם לנו שער, בוא ננסה, ניתן לו את הצ'אנס, יניב לוי בצד שמאל, ואורוז מקבל כאן את ההזדמנות בפעם הראשונה לפתוח בתור חלוץ. שימו לב שעד עכשיו העונה ב-13 משחקים הוא קבע 8 שערים, סליחה, הוא בישל 8 שערים, אבל הוא עוד לא כבש לנו עד עכשיו. אני רוצה לנסות אותו כאן בתור חלוץ, כי זה בסוף העמדה הטבעית שלו, ואני צריך עוד שחקן כאן כקונטרה גם לעדן טורג'מן. על גל אבוקסיס אני האמת קצת פחות סומך כרגע. יאללה, בואו נתחיל. אני אגיד לשחקנים שימשיכו מאיפה שהם הפסיקו הפעם הקודמת, היה לנו משחק מצוין פעם קודמת, הפעם אני עולה קצת אחרת נקרא לזה, אבל אני גם לא פותח את המשחק בצורה הרפתקנית. מצב ראשון, גיל לוי מקפיץ לרחבה, הכדור הזה מורחק, ומי נמצא שם? יש שם פנדל! יש שם פנדל! אנחנו פותחים את המשחק הזה גם כן בצורה מצוינת עם פנדל, שיניב לוי יכול לעלות אותנו כרגע ליתרון. לוי שם את זה בפעם הקודמת, ושם את זה גם הפעם לאותה פינה, לחיבורים, יופי של פנדל, שער מספר 6, העונה אחרי 6 דקות, אנחנו ביתרון שער, יופי של פתיחה, ועכשיו אנחנו גם במערך שמאוד מאוד קשה לפרוץ אותו. בוא נראה, נקווה שאני לא ניחסתי עכשיו. מיגליטו, איזה שם, מיגליטו נותן את זה לכהן בצד שמאל, ראובן מיגליטו בועט ונעדף שם על ידי אמר, יופי של הצלה של אמר, לוקח חזרה את מה שאמרתי עליו במשחק הקודם. עוז עכשיו חוטף שם כדור מצוין, עוז רץ קדימה ונעדף שם לקרן, יופי של קריאה הגנתית, קורא שם את הכדור, חוטף אותו ומייצר מצב מכלום. הכדור הזה מורחק עד אוחנה, נוסובסקי, איזה כדור לראובן, וזה אחת אחת, אופק ראובן, עושה את השוויון, איזה כדור הוא הכניס לו שם, על ארז כהן. לוי מאבד כדור בפוזיציה מסוכנת, אוחנה, וואו, איזה הצלה של אמר. מזלנו אמר מצוין עד עכשיו, אבל כן, גם במשחק הזה אני לא יכול להגיד שאני מרוצה, אנחנו פשוט נראים לא טוב. ואתם יודעים משהו, אני עובר ל-442 במחצית הזאת, אני אגיד לשחקנים שאני לא מרוצה מהתצוגה, ואני עובר במשחק ביתי שלנו דווקא למערך יותר התקפי, וולף פחות טוב, אני אשים את מנצור במקומו ואני אוציא את וולף, אני בעצם אעבור ל-442 היותר ישיר שלנו, ובמקומו של וולף אני אשים את טורג'מן. עד עכשיו אנחנו מחזיקים 71% מהזמן בכדור, אבל כרגע כפר סבא הרבה יותר מסוכנת, והנה מיגליטו עושה את ה-2-1 עבורם, ובצדק, לצערי הרב, צריך להגיד את האמת. שוב כפר סבא, שוב הכדור ברחבה, ושוב אמר מציל אותנו, אנחנו פשוט... תשמעו, אנחנו קבוצה פחות טובה מכפר סבא, כן? צריך להגיד את האמת, אבל עדיין, אנחנו פשוט לא מופיעים למשחק הזה. דור לוי משחק רע, אני אשים את אורוז מקומו, אני אתן לגל אבוקסיס עכשיו קצת צ'אנס בתור חלוץ. מנצור גם משחק פחות טוב, אני אשים מקומו את פרנקו, ואני אתן לפרנקו לשחק בתור... אני אתן לפרנקו להיות הפליימייקר שלנו, פליימייקר מקשר, ואת גיל לוי אני אשים בתור קשר מרכזי תומך. מעבר לזה, כבר שולט הרבה בכדור, אבל אני לא מביא את זה לידי ביטוי, אני ממשיך לשחק יותר ויותר ישיר על המהירות של אבוקסיס וטורג'מן. אולי עכשיו גיל לוי, מאבד את הכדור, לא, חנה עכשיו רץ להתקפה מתפרצת בתוך הרחבה, והכדור הזה נעדף שם על ידי אמר שוב, אמר מציל אותנו למזלנו הרב. לא משנה מה עשיתי כאן, לא שעשיתי יותר מדי, אבל לא משנה מה עשיתי כאן, פשוט לא הלך לי במשחק הזה. אני אוציא את כהן ואני אשים במקומו את תום ברדה. תום ברדה ישחק מגן תוקף תומך. תום ברדה מרגיש כאילו לא ברמה לליגה הזאת במובן מסוים. ואני אוציא את... אני אוציא גם את דנן, נשים במקומו את קפלן, שלא יהיה לי כאן איזה כרטיס אדום מיותר. פנקו עכשיו לעוז. עוז ברחבה, בועט את זה. קרן. חבל, זה חבל, אנחנו מפסידים פה 2-1, זה מרגיש כאילו יכולנו לעשות פה יותר, אבל פשוט לא הגענו למצבים, זה פשוט לא הגענו למצבים, זה לא משנה מה עשיתי, וזה הרגיש אפילו יותר מ-2-1, אני אגיד לכם שאני לא מרוצה מהתצוגה שלהם, זה הרגיש כאילו היינו פחות טובים מה-2-1 הזה, ואנחנו שוב ממשיכים להתקשות, וקצת נתקענו באיזשהו קיר, אני מרגיש, גם בניצחון על טבריה, נתקעתי באיזשהו קיר שהוא קצת הפנים האמיתיות ככל הנראה של היכולת שלנו בליגה, וזה בסדר, כי בסוף אנחנו קבוצה חלשה מאוד בליגה הזאת, ואנחנו צריכים לדעת להתמודד, וזה חלק מהאתגר פה. אז אני שוב הגיע לצפות בגיל לוי, יאללה, תזמן אותו לנבחרת, מה אכפת לך? אנחנו נמשיך למשחק הבא שלנו נגד רמת השרון, ומשם לסיבוב 8 בגביע נגד הפועל עפולה.
מקום מספר 15 אנחנו מארחים את רמת השרון, שגם הפעם אני עושה טיפה שינויים בסגל. שימו לב שרמת השרון היא, לדעתי היה להם איזה מחזור נוער מטורף, כי אם אני מסתכל על הקבוצה שלהם, יש להם כאן קודם כל שני שחקנים שכרגע מבוקשים באיטליה, בסריה A, גם הקשר הדפנסיבי שלהם ינאי ארווס וגם אפריים אריאלי. אגב, ינאי ארווס גדל בכלל בלונדון ליונס, זה מעניין. אז בקיצור, הם מבוקשים באיטליה. עכשיו, ככל הנראה יש להם פוטנציאל להיות שחקנים טובים, כי הם גם שחקים הנבחרת עד גיל 19. יש להם פוטנציאל ככל הנראה גבוה מהממוצע, נגיד את זה ככה. אבל הם גם קבוצה לא מושלמת בכלל, ויש להם בעיה בעמדת המגן הימני. ולכן במשחק הזה אני עולה עם אמר כהן, עידן מור, דנן, אורן, ההגנה הרגילה שלי. ושימו לב, אני עולה כאן עם מנצור בתור קשר דפנסיבי הגנתי, כדי לעזור כאן לרביעייה הגנתית, כי יש להם התקפה פשוט מצוינת לרמת השרון, מאוד מהירה. יש להם כאן שני זרים גם, אחד ניגרי, אחד מחוף השנהב, זרים, אני רואה שהבחור מחוף השנהב לא בטוח פותח, אבל זרים באמת מצוינים שגם מייצרים מספרים טובים. עכשיו, בקישור העברתי את יניב לוי להיות לצידו של גיל לוי כאן בתור קשר אמצע תוקף, כשאורוז אמור להיכנס כאן בתור חלוץ צד, ואני רוצה לשחק ממש על צד ימין, זאת אומרת על תורג'מן אוז לוי, זאת אומרת השלישייה הזאת אמורה לעשות כאן את הצרות להגנה של רמת השרון, שלדעתי קצת יותר חלשה כאן, ודור לוי בצד השני משחק בתור שחקן כנף בשביל לרווח. אני מנסה את זה, וזה משחק ביתי שלי, אני כן משחק כאן על הנעת כדור, אני רוצה לשלוט בכדור הרבה, ולקוות לחזור להיראות טוב, קודם כל, לפני הכל, לא רק התוצאה חשובה, גם התוצאה כמובן מאוד חשובה, אבל אני רוצה להיראות קצת יותר טוב מבחינת הכדורגל. אני אגיד לכם שאין להם שום דבר להפסיד, ונקווה שניתן כאן תצוגת כדורגל טובה, זה הכי חשוב. מור, כהן. הנה אנחנו משחקים על אגף ימין, בדיוק מה שרציתי לראות, יניב לוי לתורג'מן. תורג'מן, כמעט מאבד שם את הכדור, דור לוי, יופי של גלישה, ועדן תורג'מן שם את זה ברשת אחרי שתי דקות. בדיוק מה שרציתי, זאת אומרת אנחנו משחקים על אגף ימין, אבל כמובן שלא תכננתי את המהלך הזה, ככה או ככה אנחנו עולים כאן ליתרון, איזה יופי. סוף סוף אני מרוצה ממה שאני רואה כאן, סוף סוף אני מרוצה ממה שאני רואה, הנעת כדור, הכדור זז מרגל לרגל, אנחנו מניעים אותו יותר טוב מאשר רמת השרון, הביתה של אורן הולכת גבוה, אבל פתחנו טוב. ושם דאבל פס בתוך הרחבה, וזה אחת אחת, גבי רנדל. לדעתי זה גם שחקן נוער של רמת השרון, יש להם פשוט נוער מטורף, אני לא יודע מאיפה הם הביאו אותו, ולא יודע איך הם הגיעו גם למקום תשיעי עם הנוער שיש להם. אבל זה אחת אחת, מצב ראשון של רמת השרון במשחק. חבל, חבל, חבל. את ההתקפה דרך ההגנה, שוב יניב לוי, שוב הולכים דרך אגף ימין. יניב לוי, יופי של כדור של עוז. תן את זה לארז כהן. בדיוק מה שרציתי לראות, אבל ארז כהן מאבד את זה. ועכשיו אנחנו חשופים באגף ימין. הנה מור מנקה את זה יפה. גיל לוי, הולכים ימינה, הולכים ימינה. יניב לוי, יניב לוי בתוך הרחבה. הכדור הזה נעדף לקרן. יופי של כדורגל, אני מקבל בדיוק את מה שרציתי, בדיוק את מה שציפיתי מהמערך הזה שאני עליתי איתו. יניב לוי להרחבה, כדור לידיים של השוער. ממשיכים ללכת ימינה, עוז, מקפיץ להרחבה, לא טוב. ממשיך ללכת ימינה, יופי של כדור לעוז, מתגבר על המגן שלו, מעביר את הרוחב, ויש שם פנדל! הכשילו את תורג'מן, למרות שיש משיכה בחולצה לפי מה שרשום כאן, ואנחנו יכולים לעלות ל-2-1, שוב הכל דרך אגף ימין. יניב לוי, פנדל שלישי ברציפות שהוא שם ברשת, שלישי ברציפות גם שהוא שם בחיבורים, איזה פנדליסט. תקשיבו, פנדליסט ענק. שלושה פנדלים רצופים, ובינתיים אני מקבל באמת באחד לאחד את מה שציפיתי מהמערך. אני מאוד מאוד מרוצה ממה שאני רואה במחצית הזאת. 62% החזקת כדור, ככה זה גם ככל הנראה ייגמר פחות או יותר, למרות שעוד לא נגמרה המחצית. אולי יש לנו עוד הזדמנות מצד ימין, עוז. עוז, נכנס למרכז, עוז בועט את זה ברגל שמאל גבוה. מרוצה מאוד ממה שאני רואה, מאוד. זאת אומרת, זה בדיוק מה שציפיתי וראיתי בעיני רוחי ששמתי את המערך הזה, גם את השערים הצפויים של 2.12 במחצית, פשוט מעולה. אנחנו שולטים בכדור, שולטים במשחק, ומגיעים למצבים מהאזורים שאנחנו רוצים, מהחולשות של רמת השרון בצורה מדויקת. בואו רק שנמשיך ככה. 74, עד עכשיו לא עשיתי חילופים, כי פשוט אני מרוצה ממה שאני רואה, אבל יש לי כאן כמה שחקנים מאוד מאוד עייפים. טוב, הגיע הזמן כן לעשות שינויים. גיל לוי מאוד עייף, ואין לי באמת מישהו שיחליף אותו ברמתו, אבל אני אצטרך לשים את בר פרנקו, באמת שבר פרנקו טוב, למרות שהוא לא היה טוב במשחקים האחרונים. יניב לוי, אני אוציא אותו גם, הוא מאוד מאוד עייף, אני צריך אותו למשחקים הבאים, למרות שהוא השחקן אחד המצטיינים שלי במשחק הזה, ואני אשים את ניב וולף. אני אשים אותו גם באותה עמדה בדיוק, ובינתיים אני אמשיך ככה.
הזדמנות לרמת השרון. הכדור הזה לחווה לרנדל, שנוגח את זה גבוה. הגיע הזמן גם קצת לעשות כאן בזבוזי זמן. אתם יודעים, צריך בסוף לסגור את הנקודות אצלנו בבית, בכל צורה שנצטרך. עוז מאוד מאוד עייף, גם אותו אני צריך לקראת ההמשך, אני אוציא אותו, אני אשים כמו את לישי בריבו שעד עכשיו גם כן מראה דעיכה אמיתית בליגה לאומית, הוא ככל הנראה גם לא ברמה, אבל אתם יודעים, זה מה שיש, זה אתגר האקדמיה ואין לי כאן אופציות אחרות, אני חייב לעשות גם חילופים כדי לשמור אותם, יש לנו משחק גביע ממש עוד כמה ימים, צריך את הרוטציות האלו. נגמר, אנחנו מנצחים כאן 2-1, דור לוי השחקן המצטיין, את זה אני מאוד אוהב לראות, דור לוי מקבל כאן שוב את ההזדמנות בכנף שמאל, הוא זה שחילץ את הכדור הראשון שהפך להיות השער של טורג'מן, בעצם הפך את זה לבישול. מחצית ראשונה מושלמת שלנו, מחצית שנייה קצת פחות דומיננטית, אבל זה לא משנה, בסוף השגנו את הנקודות, 3 נקודות שמעלות אותנו עד למקום השני בליגה, יופי של ניצחון, חשוב מאוד, ועכשיו יש לנו עוד כמה ימים, כמו שאמרתי, משחק נגד הפולה, הגיע הזמן גם לתת קצת מנוחה לחלק מהשחקנים כאן, אתם יודעים, אנחנו אין לנו יותר מדי אופציות אחרות, חייבים לתת להם, ניתן לכל מי שפתח במשחק האחרון יום מנוחה מאימונים. עדכונים, קודם כל לגרת גביע המדינה, אנחנו רואים את מי נקבל במידה ואנחנו נעבור לשלב הבא, וזה יהיה נוף הגליל או הפועל כפר סבא, זאת אומרת קבוצות מהליגה שלנו, במידה ואנחנו עולים לסיבוב הבא בגביע. בנוסף, שימו לב שאיפה הוא, תום ברדה רוצה לעבור בהשאלה, כמו גם חי לוי ואורי קפלן, צריכים שלא מקבלים כרגע דקות, ורוצים לעבור בהשאלה ואני יכול להבין אותם, אבל כרגע ככל הנראה הקבוצה גם לא תיקח אותם. אבל, אז נתתי להם, אתם יודעים, אני עדיין משתמש בהם, ככה לפחות הם לא עושים לי בלגן בחדר ההלבשה. סיבוב 8 בגביע המדינה, אנחנו משחקים במשחק חוץ נגד הפועל הפולה ששימו לי ושימו לב מאמן אותה, יוסי אבוקסיס הוא המאמן. עכשיו כשמסתכלים על הקבוצה שלהם, יש להם קודם כל כמה שחקנים באמת ברמת ליגה לאומית, ליגת על אפילו חלקם אפשר להגיד, כי יש להם, שימו לב כמה זרים, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, יש להם 11, 11 זרים. הרבה מאוד שחקנים מוכשרים, יש להם גם כמה שחקנים שהם משאילים מקבוצות מליגת העל, כמו לדוגמה איתי צדק שהם משאילים מקריית שמונה, יש להם כמה שחקנים אגב שהם משאילים מקריית שמונה, ממש נראה כאילו יש ביניהם שיתוף פעולה, יש להם גם את בן ביטון שהוא חלוץ מאוד מאוד מהיר, הוא גם לדעתי מלך השערים בליגה א', והם כרגע מפרקים את ליגה א' במקום הראשון. עכשיו העניין הוא שהם משחקים במערך מאוד מאוד מוזר, זאת אומרת מערך מאוד יוסי אבוקסיס שסוגר כאן את המרכז, ואני רוצה להשתלט כאן על כל החלל הזה, זאת אומרת ממש לשלוט על האמצע, ובגלל זה אני מעדיף להמשיך לשחק כמו ששחקתי במשחק הקודם, לראות האם זה יעבוד, ואם לא נעשה את ההתאמות תוך כדי, אבל בינתיים כל עוד אנחנו נחזיק בכדור כמו שגם משחק חוץ, אז אני אהיה מרוצה ואני רוצה לעבור שלב, אבל אני לא רוצה ללכת all in מההתחלה, כי גם אין לי את הכלים לזה, אנחנו צריכים להודות באמת ולהשתמש במה שיש לנו, שזה גם הכיף באתגר האקדמיה. אני אגיד לשחקנים, אני יודע שאנחנו אנדרדוגים, אבל תנו למשחק ותנו הופעה שתשמח אותם, שזה מצחיק, כי אנחנו מדברים כאן על קבוצה שהיא מקום ראשון בליגה א', ואנחנו אנדרדוגים מולם. שימו לב כמה זרים, לא פלא. הנה אולי מצב ראשון, 8 דקות מתחילת המשחק, כדור הזה הולך ללוי, אורן, מנסה להקפיס לרחבה, יניב לוי ועוז עושה את ה-1-0 אחרי 8 דקות. שוב, על אגף ימין, מה שרציתי לראות גם במשחק הקודם, קורה גם עכשיו. ההצטרפות הזאת של יניב לוי, באמת בינתיים שמה אותו כהרבה הרבה יותר אפקטיבי ממה שהוא היה כשהוא שיחק בכנף, למרות שזאת לא העמדה הטבעית שלו. העמדה הטבעית שלו זה או בכנף או לשחק מאחורי החלוץ. עוז חוטף את הכדור, נותן את זה לגיל לוי. גיל לוי מכניס שם כדור לעדן טורג'מן שבועט גבוה, אבל כדור מצוין של גיל לוי ואנחנו נראים מעולה בתחילת המשחק. תן לשחקנים מחמאה, כי מגיע להם. צריך להגיד את האמת, כרגע הפולה לא מורגשת, אבל אולי עכשיו היא כן תהיה מורגשת בכדור קרן. כדור הזה לידיים של אמר. נהיים כדור, שימו לב שאין לנו לחץ על ההגנה מההתקפה והקישור של אבוקסיס, למרות שעכשיו אנחנו מאבדים כדור מאוד מאוד זול. והכדור הזה הולך לעמית מור שבועט את זה גבוה. אין לנו לחץ אמיתי שלהם, וזה יכריח בסופו של דבר את הפולה לצאת קדימה ולשנות את המערך. יניב לוי, תן לעוז, מנסים להכניס שם את כדורים למהירות של עדן טורג'מן. הכדור הזה לא מגיע. שוב בונים התקפה, גיל לוי פותח שמאלה. לוי, תן את זה ליניב לוי. תן את זה לעוז, ארז כהן. קצת נמנע מלהעלות, זה חלק מההוראות שלו גם. מנצור, גיל לוי, יופי של כדור, איזה יופי של מהלך כדורגל מושלם. גיל לוי, לדור לוי, לעדן טורג'מן, כל הלווים של המרכז שלנו, יש לנו 3 לווים במרכז השדה, ופשוט באמת מהלך כדורגל 10 מ-10. מושלם, מושלם, מושלם.
נו, מחצית הצגה, באמת לא בעטנו הרבה לשער, לא הגענו להמון מצבים, אבל כל מצב איכותי מאוד, ואנחנו מסיימים את המחצית הזאת ביתרון 2-0, נהניתי מכל רגע. אני אגיד לשחקנים שאני מאוד שמח מאיך שהדברים מסתדרים כרגע, מאיך שאנחנו נראים, ואם זה ימשיך ככה, אנחנו יכולים גם להירגע, ואולי, אולי בעולם אידיאלי, גם לתת מנוחה לשחקנים לקראת המחזור הבא בליגה. אנחנו בדקה 70 כבר, שימו לב שבינתיים אפולה רק בועטת מרחוק. והנה, על דקה 75 הגיע הזמן לעשות חילופים. אני אוציא את יניב לוי, אחד המצטיינים שלנו, אשים במקומו את ניב וולף, אני אשים את וולף באותה עמדה בדיוק, אותה פוזיציה. אושרי מנצור לא משחק כל כך טוב, האמת שאולי אני אעביר את גיל לוי להיות כרגע קשר דפנסיבי, ואני אכניס, יאללה, אני אתן לחי לוי, הרבה זמן לא נתתי למישהו בשם לוי לשחק במרכז השדה. ונוציא את עוז שגם כן עייף עם צהוב, נכניס את לישי בריבו במקומו, אין לי הרבה אופציות גם באזור הזה. ועוד חילוף שאני אעשה, האמת, נשים את בנצי שקל, הרבה זמן לא שמנו את בנצי שקל, אבל נשים אותו כאן באוריינטציה הגנתית. העיקר לנצח את המשחק והעיקר לתת קצת מנוחה, הרבה זמן לא נתתי ליוני אורן מנוחה, אני עובר לבזבוזי זמן, העיקר לסיים פה עם 3 נקודות. וזה נגמר, אנחנו עוברים סיבוב בתצוגה מצוינת שלנו נגד אפולה במשחק חוץ, משחק שלמרות שהוא נגד קבוצה בליגה א', כמו שאמרתי, הוא לא פשוט בכלל, אין להקל בזה ראש ואין להקל ראש בצורה שבה שיחקנו, כי באמת מחצית ראשונה, גם כמו המשחק הקודם, מחצית ראשונה מבחינתי מושלמת, למרות שלא איימנו המון לשער, מחצית שנייה רגועה יותר, וואו, פה באר שבע נצחק כאן את קריית אתא ביאליק 13-0, איזה מוגזם. והכי חשוב, בגביע כמו בגביע, לעבור לשלב הבא. בינתיים שימו לב, אני מנסה להמשיך להביא את איססחר בלטקסה, שראיתי שהוא השחקן שגם מפרק את ליגה א', הוא השחקן המצטיין שם, אבל כרגע הוא עדיין לא רוצה להגיע. אנחנו נפגוש את הפועל כפר סבא, שהפסדנו לה ממש לא מזמן. אנחנו נפגוש אותה בסיבוב הבא, בסיבוב 9 של גביע המדינה. האמת שהייתי שמח לפגוש איזו קבוצה לא מליגה לאומית, אלא קבוצה מליגת העל, שאולי המשחק נגדה יכניס לי קצת כסף. בינתיים אנחנו ממשיכים להיות במינוס, ויש כאן שחקנים שמתחילים להיות זקוקים למנוחה. כמו גיל דנן, אנחנו לאט לאט נצטרך למצוא מתי אנחנו נותנים להם את המנוחה הזאת, כי עוד 3 ימים יש לנו עוד משחק נגד הפועל רעננה, ואני אמשיך לתת כאן לכולם עוד מנוחה מאימונים. אנחנו עדיין לא קבוצה שיש לה מספיק יכולת פיזית וכושר גופני בשביל לשחק פעמיים בשבוע, עוד לא שם, גם אין לנו מספיק רוטציות. יאללה, ממשיכים. מחזור מספר 16, אנחנו מגיעים למשחק מול הפועל רעננה, ואני שומר בדיוק על אותו הרכב, אין לי שום סיבה לשנות, רוי דיין עדיין בחוץ, והאמת שבינתיים אני באמת שחק עם הרכב, לא יודע אם הכי חזק שלי, כי אני לא חושב שדור לוי הוא אחד השחקנים הכי חזקים שלי, שימו לב לנתונים שלו, אני לא חושב שזה נתונים אפילו שהם ברמת ליגה א', בואו נראה דוגמה בדוחות, שחקן טוב ברמת ליגה א', סבבה, אבל בסוף כל עוד הוא נותן לי את התפוקה על המגרש ובמשחקים האחרונים, זה מה שהוא עושה, אז אני נותן לו בינתיים את הצ'אנס בהרכב. עכשיו, בינתיים אנחנו משחקים מול הפועל רעננה, שגם היא על פניו קבוצה עם נוער טוב ובאמת משחקת כדורגל טוב, אבל נמצאת מתחתנו בטבלה, מקום שישי, אבל גם היא, שימו לב, יש לה כאן חולשה בעמדת המגן השמאלי. המגן השמאלי שלה, שימו לב, התיקול שלו בין 5-13, מסירות 5-15, שמירה 3-13, זאת אומרת, זה אמור להיות איפשהו באמצע. נגיחות, אין לו איזה יכולות הגנה טובות יותר מדי, ולדעתי הוא נקודת החולשה. אני אמשיך לשחק על אגף ימין, אותו דבר בדיוק כמו שעשיתי עד עכשיו, אותו הרכב, אמר כהן, מור, דנן, אורן, מנצור, לוי, לוי, עוז, לוי וטורג'מן. אם אנחנו נמשיך לשחק על האזור הזה, וזה ימשיך לספק לנו תוצאות כאלו, אין לי שום סיבה להפסיק, אז אתם יודעים, אני ממשיך... ממשיך בינתיים למצות את זה עד תום, ששימו לב אגב שמה שראיתם על המסך, גיל לוי, אורוז, גיל דנן, כרגע מתחילים לאט לאט קצת להישחק. עכשיו יש לנו כמה ימי חופשה אחרי המשחק הזה וקצת ימי מנוחה, ואז אנחנו נכנסים לעוד כמה משחקים בינואר שהם אחד אחרי השני, אז אני אצטרך לתת מנוחה. אולי לקראת סוף המשחק, אבל בוא נראה, בינתיים אני ממשיך לשחוק אותם כי אין לי ברירה. ואני אגיד לשחקנים שבוא נראה, רשום כאן הפועל רעננה נמצאת מקום ה-13 בטבלת הכושר, אנחנו במקום השישי. יאללה, בסדר, מי קורא טבלת הכושר אני לא יודע, אבל זרמתי איתם. אז גניש, הוא נקודת החולשה, יש להם גם שני קשרים דפנסיביים שהם צעירים, לא יודע כמה הם טובים, אבל ננסה לנצל את האזור הזה. טוב, מחצית משעממת לחלוטין, אנחנו אמנם מחזיקים 75% מהזמן בכדור, בעטנו 4 בעיטות לשער ואחת למסגרת, אבל כמובן זה לא היה מצב מסוכן יותר מדי, כי אחרת היינו רואים את זה פה בתקציר. אז בינתיים אני לא יכול להגיד שאני, אני אגיד לסכם שאני מרוצה מהחזקת הכדור, אנחנו די לא פרקטיים עם החזקת הכדור, אבל אני יכול להיות מרוצה מהעובדה שלפחות אנחנו מבטלים את הקבוצה היריבה, זה גם משהו להיות מרוצים ממנו, כל עוד אנחנו מגיעים כאנדרדוגים במאצ'אפים האלו.
טוב, דקה 69 כבר, ועד עכשיו לא היה לנו אף מצב שראינו פה בתקציר של המשחק. אני רוצה להוציא את דור לוי, הבעיה שאני צריך לשים את יניב לוי פה בעמדה שלו אם אני רוצה להחליף אותו. את יניב לוי אני מאוד אהבתי דווקא בצד ימין, אבל בינתיים זה לא עובד לי, אז יאללה, למה להשאיר? אני יוציא את דור לוי, אני אשים פה את ניב וולף, ואני אשים את יניב לוי כאן בתור חלוץ צד, ואת עוז אני אעביר להיות שחקן כנף שירווח את צד ימין. את וולף אני אמשיך עם הקשר מרכזי תוקף, זה עבד לנו טוב במשחקים קודמים. גיל לוי מאוד עייף, אבל בינתיים אני עוד לא יוציא אותו. גם גיל דנן עייף, וכרגע גם לא משחק יותר מדי טוב. אני אכניס למקומו את אורי קפלן, ונמשיך. אולי מצב ראשון במשחק, דווקא של רעננה. כדור הזה הולך לעמוד, בעיטה ראשונה מסוכנת. בדקה 77, עד עכשיו אשכרה לא הצלחנו, אף קבוצה לא הצליחה לייצר מצב כדורגל טוב. טוב, אז אני ויתרתי על עוד חילופים, יכול להיות גם שהעייפות משפיעה, אבל אנחנו נוציא כאן נקודה במשחק חוץ מול רעננה, במשחק ש... לא יודע אם יכול להגיד, אפשר להגיד שהלך ל... יכול ללכת לכל הכיוונים, אלא פשוט היה משחק כדורגל רע, שתי הקבוצות לא הגיעו למצבים, אנחנו נושרים למקום הרביעי בינתיים, נוף הגליל עוברת אותנו יחד עם נס ציונה, אשדוד ממשיכה להוביל את הטבלה, למרות שהיא הפסידה כאן מול טבריה, והפועל רעננה לפחות לא עוברת אותנו, כי אם הייתה מנצחת סיכוי, לדעתי הייתה עוברת אותנו, אז זה גם משהו, ובינתיים אנחנו סוף סוף, הנה חוזז מודאג מהכושר של גיל דנן, יכול להיות שנשלח אולי את דנן אפילו לשבוע מנוחה, כי המשחק הבא שלנו, יש לנו זמן עד המשחק הבא. יש עוד 11 ימים, אתם יודעים משהו, ניתן לו יום מנוחה, או יומיים מנוחה מאימונים, ופשוט נמשיך עם זה הלאה. גם לא, גם אני אתן, יש כאן שלושה שחקנים, גם לא, גם לגיל לוי וגם לאורוז, שלושתם היו מאוד מאוד עייפים, ניתן להם יום מנוחה מאימונים, והם כבר לאט לאט יחזרו לעצמם עד בשבוע וחצי מנוחה הזה. יאללה, ממשיכים. נקודה מעניינת בינתיים להסתכל עליה, שימו לב לשחקנים שמשתפרים באימונים, ארז כהן, השחקן הצעיר שעלה מהנוער והוא רק בן 16, בינתיים ממשיך להשתפר והוא גם קיבע את עצמו בתור מגן ימין הקבוע שלנו, אני צריך עוד לעבוד איתו על מהירות, אבל בינתיים נראה טוב. אושרי מנצור שאני מרגיש שאני עדיין לא ממצא את הפוטנציאל שלו באמת, הוא משחק בתור קשר אחורי, אבל... אולי כדאי להעביר, לא יודע אפילו איפה למצוא את הפוטנציאל שלו, אני מרגיש שאני קצת פספס אותו. וגיל דנן, תראו את העלייה הזאת, הוא עולה כמעט בכל הפרמטרים, מעניין. מחזור מספר 17, אנחנו מארחים את קביליו יפו, ששימו לב שכרגע מוקמת במקום האחרון, וקצת עוד מהמשחק הקודם יושב לי בראש. מחזור מספר 17, אנחנו מארחים את קביליו יפו, ואחרי שנותרה לי קצת צלקת מהפעם הקודמת, ששחקנו נגד הפועל עכו, שהייתה אמורה להיות אחת הקבוצות הכי גרועות בליגה, ולא הצלחנו לנצח, אני עולה ב-442, קביליו יפו גם אחת הקבוצות החלשות בליגה, כרגע מקום אחרון, כששימו לב שהיא גם אחת מהקבוצות המעטות שאנחנו מגיעים אולם כפייבוריטים. עכשיו, אני עולה כאן ב-442 ואני עושה טיפה שינויים. אני מוריד לספסל את אושרי מנצור, הוא כנראה יעלה בתור מחליף. אני שם את אמר כהן, עידן מור, גיל דנן, יוני אורן, ניב וולף שפותח לו במרכז השדה לפני מנצור. שימו לב איזה שיפור וולף עשה במהלך האימונים, זה שיפור מטורף. עכשיו, מה שמדהים עם וולף, מה שלא מובן לי, זה שנראה שהפוטנציאל שלו הוא כאילו לא גבוה. כל הזמן זה היה נראה כאילו הפוטנציאל שלו לא גבוה. מצד שני, היכולות שלו ממשיכות להשתפר, אז למה לא לתת לו את הצ'אנס ולהמשיך לפתח אותו בעצם? גיל לוי לצידו, השחקן אולי הכי יציב שלנו, דור לוי, יניב לוי, משחק בתור חלוץ צד, שיעת הלוויז, ועדן טורג'מן ואורוז מקבלים את ההזדמנות בחוד. עוז, אני כרגע מעביר אותו מהכנף, בזכות המהירות שלו, לשחק על המהירות שלו ושל טורג'מן, שניהם חלוצים מאוד מאוד מהירים. נקווה שגם ייתנו לי את התפוקה וייתנו לי את השער. עכשיו, מעבר לזה, שימו לב עוד עדכונים. רוי דיין אמור לחזור ככל הנראה למשחק הבא, אם לא הבא, אז זה שאחריו, הוא אחרי הפציעה שלו, הוא כרגע חוזר לאימונים קלים. ושימו לב, הוא מגיע כאן למבחנים. עדי מנקר, אם אתם זוכרים אותו, השחקן ששחק בהפועל הרצליה, הוא שוחרר משם, אני לא יודע למה, אבל הוא שוחרר, והבאתי אותו למבחנים לראות כמה הוא יכול להתאים אולי בסגל הרחב. יכול מאוד להיות שלא, ואני בכלל לא אביא אותו, אבל הבאתי למבחנים מנסות. יאללה, בואו נתחיל, נקווה שהמשחק הזה ילך לנו חלק ונשיג כאן 3 נקודות כמו שאני מצפה להשיג. נגיד השחקנים, זה המשחק בית שלנו, אסור לנו לתרץ, צאו ותנצחו. זה מה שאנחנו צריכים בסופו של דבר להשאיר לעצמנו בראש. משחק ביתי שלנו, אנחנו מגיעים כאן כפייבוריטים, אנחנו חייבים לקחת את הנקודות במשחקים האלו. גורן מקפיץ את הכדור, ארז כהן מוריד את זה ללוי, מקפיץ כדור ארוך, הנה המהירות של עוז ושל טורג'מן, והנה 1-0, אבל לדעתי יש שם אופסייד. כן, השופט מרים את היד, יש שם אופסייד, אבל זה בדיוק העניין, המהירות של עוז ושל טורג'מן היא מהירות חריגה באמת ברמת הליגה הלאומית, ואני חושב שזה משהו שאנחנו באמת יכולים לנצל, ואולי ננצל את זה עוד גם בהמשך. אורן,
תן את זה לטורג'מן, הצטרפות של וולף שעושה את ה-1-0, שער שני שלו העונה, והנה אנחנו עולים ליתרון המוקדם שלנו, ניב וולף. אני מאוד מאוד מרוצה מההתקדמות שלו באימונים, לא סתם נותן לו את הצ'אנס בהרכב, והוא גם מחזיר לי על המגרש, איזה יופי. בואו נותן את הכדור הזה לטורג'מן, עובר את הבלם שלו, טורג'מן, טורג'מן, חייב למסור, היה כאן שני שחקנים ברחבה, היה צריך לתת להם אקסטרה פס. יופי הגנה, יופי הגנה, מאוד מרוצה מה שאני רואה, יניב לוי נותן את זה לעוז, עוז, הולך לכנף, הוא נותן את זה לאורן שמקפיץ לרחבה, אבל לאף אחד. וולף נותן את זה לעוז, יניב לוי, אורן מצטרף איתו, וולף. תן את הכדור פנימה לטורג'מן בתוך הרחבה, יש כאן 2-0 או שגם זה אופסייד? גם זה אופסייד. יופי של כדור אבל של וולף, יופי של סיומן של טורג'מן, אנחנו מרגיש שהשער השני כאן בדרך, הוא בדרך. אורן, יופי של חטיפה, תן את זה לטורג'מן. שוב אורן, יופי של כדור, עוז ברחבה, בועט את זה על הידיים של השוער. ליב לוי. מגביה, והנגיחה הזאת נעדפת על ידי מלול, אנחנו מתקרבים לשני, אני מאוד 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 מרוצה מהדומיננטיות שלנו מתחילת המשחק, כיף לראות את זה. שוב לוי, פעם הכדור הזה מורחק. עוז חוטף את הכדור במרכז השדה, יוצא קדימה, צריך לתת את הפס, כמעט מאבד את זה, הכדור עדיין נשאר אצלו, עדיין עוז, עדיין עוז, נו תמסור, יש שם שישה שחקנים ברחבה. לוי מגביה את הכדור להרחבה, מלול מרחיק את זה לא טוב. רק שלא פתאום נספוג פה איזה שער במהלך ה... בסוף המחצית שהוא באמת לא מחויב למציאות. ראובן נותן את זה לחורי וזה מצב, וואו, כמעט קבילו יפו משום מקום עושה 1-1. בעיטה ראשונה שלהם לדעתי לכיוון השער בכלל במהלך המחצית הזאת. לא, שלישית. אוקיי, אבל מחצית ראשונה סופר דומיננטית שלנו מעבר ל-60%, 71% החזקת כדור. אקזי של 1.41, שמו כאן שני שערים שנפסלו בנבדל. שאתם יודעים, עם טיפה יותר מזל גם היינו מצליחים לכבוש אותם אם לא היה שם נבדל. כרגע אני מאוד מרוצה, כרגע אני עוד לא אעשה חילופים, אבל אני צריך להסתכל גם על העובדה שעוז מחמיץ הרבה, כרגע לא מספק את הסחורה בעמדת החלוץ, ואולי לתת את ההזדמנות שוב פעם לפדידה, למרות שלדעתי הוא לא ברמה, בוקסיס גם כן לא נותן את התפוקה, אולי נחכה פשוט לרוי דיין. כדור הזה לטורג'מן, טורג'מן, לוי, בועט מהמקום, איזה שער, דור לוי. אם כבר מדברים על לספק את הסחורה, וואלה, הבחור הזה מהרגע שהוא ביקש לשחק, מספק את הסחורה כל משחק מחדש, איזה יופי של גול. 2-0, עכשיו אני יכול להיות גם הרבה יותר רגוע לקראת ההמשך. לירן נותן את זה לראובן. ראובן, בועט לשער, וואו, אמר, איזה עצירה רעה. ואמירן לירן, איזה שם, זה שם אמיתי, אמירן לירן? או, אני חייב לבדוק את זה. אמירן לירן? לא, זה לא שם אמיתי, מזל. אוקיי, הוא עושה את ה-2-1 משום מקום. קבילו יפו חוזרת למשחק. צירה רעה של אמר לעמוד. כדור שהוא לא אמור להתקשות איתו בכלל. בואו נראה מה אנחנו עושים פה את השלישי. גיל דור לוי לניב וולף. שני שחקנים ברחבה, דור לוי. איי, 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 לא היה שם אופסייד, היה שם אופסייד בכל מקרה. טוב, דקה 68, לא מאמין שאנחנו איכשהו מצליחים להסתבך עם המשחק הזה. להסתבך קצת כמובן. אני אוציא את אורוז, אני אשים במקומו את חי לוי. אני אשים אותו בתור קשר מאחורי טורג'מן, אני אתן לטורג'מן לשחק בתור חלוץ בודד. חי לוי ישחק פה בתור קשר תומך. את עידן מור אני אוציא ואני אשים במקומו... אולי נשים את גיל לוי שם במקומו? האמת, גיל לוי... לא, אתם יודעים משהו? לא. אני אוציא אותו ואני אשים את קפלן. לא אידיאלי, אני קצת יורד ברמה, אפילו קצת מאוד יורד ברמה, אבל נעשה את החילופים האלה. לוי נותן את זה לוולף, לחי לוי. אבל המשחק חייב לספק לנו כל כך, להפסיק לספק כל כך הרבה לוים. חי לוי, חי לוי, המון זמן לא שיחק, והנה הוא בועט את הכדור ונעדף לקרן. לוי להרחבה, כדור הזה לידיים של מלול. דור לוי מקפיץ את זה לרחבה, יניב לוי שם, שלושה שחקנים מעליו, אורן, לקפלן, לוולף, וולף מסתובב, נותן את זה לארז כהן, דנן, וולף, טורג'מן מהמקום, גבוה.
אורן, תן את זה לחי לוי, יניב לוי, יופי, אותו מהלך, תקשיבו, המהלך הזה של הכדור לפינה וכדור רוחב, תורג'מן מסיים את זה עם השלישי 3-1, ובעצם סוגר לנו את המשחק מבחינת הלחץ שלנו לקראת ההמשך. אני אוציא את גיל דנן, שבדרך כלל שהראה עייפות לפני הפגרה, ואני אשים מקומו את אושרי מנצור בתור בלם. ואני אוציא אולי את הלווים. לא, אתם יודעים משהו? אני אכניס את גל אבוקסיס כמו של עדן תורג'מן, המצטיין של המשחק, שני בישולים ושער, אחלה של משחק שלו, ואני אשים גם את בנצי שקל, אם נשאר לי פה עוד חילופים. כן, יאללה, אשים גם את בנצי. אחלה בנצי בתור מגן ימין. פתאום אנחנו עוד פעם מסתבכים כאן בדקה ה-93. כדור קרן לקבילו יפו לרחבה, והנגיחה הזאת הולכת גבוה. זה יסגור את המשחק. 3-1, אנחנו ננצח את זה, ואנחנו ננצח משחק שיכולנו גם בקלות להסתבך בו לקראת הסוף, אבל דומיננטיות מוחלטת שלנו במשחק ביתי, בדיוק מה שאני רוצה לראות. והפעם הקודמת אנחנו התקשינו בסיטואציה כזאת, הפעם מהשנייה הראשונה היינו פשוט משמעותית הרבה יותר טובים, ואני שמח שאני יכול לשחק בכמה מערכים ועדיין להיות מאוד מאוד אפקטיבי. חוזרים למקום השני, עוברים את נוף הגליל ואת טבריה, נצמדים לאשדוד, הכל פה נורא נורא צמוד, זאת אומרת מהמקום הראשון עד למקום, שימו לב, 10 זה 7 נקודות. ליגה כל כך צמודה ליגה הלאומית, בגלל זה גם כיף לשחק בה במובן מסוים, ממש כיף הסיפורים שמסביב, כל ניצחון או הפסד יכול לשנות לך את כל העונה. מחזור מספר 18, אנחנו מארחים את בני ריינה, ובמשחק הזה אני ממשיך עם אותו הרכב, כי פשוט, תראו את מרכז ההגנה שלהם, יש להם שני שחקנים בני 16, צעירים שלדעתי הם לא מספיק טובים במרכז ההגנה, שימו לב שאחד מהם התאוצה שלו בין 2 ל-8, ולכן למרות שבמשחק הקודם עוז הכתיב ועד עכשיו לדעתי הוא לא כבש אף שער בליגה, הוא בשל 8 שערים אבל לא כבש אף שער, אני עדיין ממשיך איתו, בגלל שיש לו עדיין נכויות, כי נסתם ראינו את זה גם בכל מה שקשור לבישולים, והמהירות שלו, העובדה שיש לו תאוצה 16, מהירות 14, יחד עם עדן תורג'מן, 15-14, צריכה לעשות לנו, לעזור לנו לעשות הרבה בעיות במשחק הזה לבני ריינה, ולכן אני עולה באותו הרכב, אני משאיר עדיין את אושרי מנצור בספסל, ואנחנו נשלב אותו, אין לי ספק לגבי זה, אני עדיין מרגיש כמו שאמרתי שאני לא מצליח להוציא ממנו את המיטב. כרגע אני ממש לא חושש מבני ריינה, בניגוד להרבה קבוצות, אני חושב שיש להם כאן כמה זרים טובים, אבל כמה שחקני נוער מאוד רעים, אני חושב שאנחנו באמת יכולים להיות טובים מהם ולנצח אותם, למרות ששוב, על הנייר, אם מסתכלים על זה, על היכולת, הם טובים מאיתנו, הם פייבוריטים למשחק הזה, אבל בסוף זה מה שיבוא לידי ביטוי על המגרש, זה מה שמשנה. אני מקווה ששני השחקנים המהירים שיש לנו בחוד יעזרו לנו באמת לייצר מספיק מצבים. ואני אגיד לשחקנים, גם כמו שאמרתי להם פעם קודמת, אנחנו משחקים במשחק בית, אין תירוצים, חבר'ה, צריכים לנצח את המשחקים האלה, גם נגד בני ריינה. שמור על הכדור, מתחילים התקפה מחדש, גיל דנן, נתן את זה לגיל לוי, לוי לאורן, וולף, בנגיעה לתורג'מן. מחזיר אחורה לכהן, לא טוב, לא טוב. הנה הכדור, שוב אנחנו משתלטים עליו, גיל לוי. נו, מה יהיה עם המסירות החסרות אחריות האלה? עוז עושה הגנה טובה. עדיין עוז נותן את זה לאורן. אורן מקפיץ להרחבה, לא מגיע לאף אחד. עוז מגיע לזה ונוגח גבוה. טוב, המיקום הממוצע שלנו על המגרש לעומת המיקום של ריינה. בינתיים אני מצליח להשיג את מה שאני רוצה, אבל עדיין לא מצליח להשיג את השער. אולי עכשיו בהתקפת מעבר, דור לוי. דור לוי יוצא קדימה, צא, קדימה. הכדור הזה לאוז, לא מגיע, הכדור מגיע לטורג'מן שמסתובב ונותן לאוז, לא מאמין שהוא החטיא את זה. לא מאמין שהוא החטיא את זה. חצית 0-0, שאנחנו יכולים להיות מרוצים ממנו מבחינת הדומיננטיות, אבל לא מרוצים מבחינת התוצאה. כרגע אני אגיד לשחקנים את כל הכבוד על החזקת כדור, נמשיך להכניס בהם ולהחדיר בהם מוטיבציה, ואני חושב שהגיע הזמן להעביר את אורוז לחזרה לעמדת הקשר, ואני אוציא את דור לוי המחצית ואשים במקומו את גל אבוקסיס כאן, בתקווה שאיזשהו חלוץ מעבר לתורג'מן ורוי דיין שכרגע פצוע, ייתן לי איזשהו שער. כהן. כהן עולה קדימה. עדיין ארז כהן, מקפיץ לרחבה. לא מגיע עוז, מעביר את זה לידיים של השוער. מגיע לנו כאן שער, מגיע לנו כאן שער, אנחנו יותר טובים, עוז. עוז חזר לעמדה הטבעית שלו, מעביר את הרוחב, יור, תורג'מן, איזה מצב לתורג'מן. חייבים כבר להיות כאן ביתרון. גיל לוי עם כדור הקרן, לידיים של השוער. עכשיו מצב ראשון לריינה, והבעיטה הזאת מזווית קשה הולכת לידיים של עמר. טוב, תשמעו, אני בינתיים לא יודע מה לעשות כבר, אנחנו לא מצליחים לכבוש, לא מצליחים לשבור את השכל למרות שאנחנו מגיעים למצבים טובים. עמר יוצא וקולט עוד כדור גובה. אורן נותן את זה ליניב לוי.
לוי, תן את זה לאבוקסיס, אבוקסיס לתורג'מן, חייב להיות ה-1-0, והנה ה-1-0 סוף סוף, דקה 65, אנחנו עולים ליתרון סוף סוף, יניב לוי נכנס כאן לכיוון המרכז, ויכול להיות שבאמת כדאי לשים אותו יותר בתור הפליימייקר, דווקא מעמדת הכנף, הוא עושה שם עבודה טובה, ראינו את זה עכשיו במהלך הזה, זה מהלך שהוא בנה לחלוטין, אבוקסיס בסוף השיג את הבישול, אבל המהלך עצמו הוא של יניב לוי. בוא נראה אם אנחנו מצליחים לשים כאן גם את השני, ואם כן אני יכול להתחיל לעשות קצת חילופים, להוריד את הלחץ מחלק מהשחקנים כאן. הכדור הזה בינתיים הולך לידיים של השוער. נותן את הכדור הזה לרחבה, אחת אחת, דקה 72, לא מגיע לבני ריינה, אבל אין מגיע בכדורגל, כולנו יודעים את זה. אנחנו כרגע בשוויון, טוב אני אעלה את הקו לחץ יותר גבוה ואני אפילו לא אעבור שחק יותר ישיר. שתעלה לשחק יותר התקפי, ואני אתן לארז כהן גם אוריינטציה התקפית. טוב, אין יותר מדי מה לעשות מעבר לזה. אני אוציא גם, אני אוציא בינתיים את ניב וולף, אני אשים כמו את אושרי מנצור כאן בתור קשר מאמצע. אולי מנצור ייתן לי קצת תפוקה סוף סוף. קדימה, קדימה, לעודד את השחקנים, יש לנו אקזי של מעל 2. אנחנו לא מצליחים עדיין לכבוש את השני. הלחץ הגבוה שלנו מניב חטיפת כדור של אורן, אבל הוא מאבד את זה חזרה כמעט. או, דווקא עכשיו ריינה. צריכה לשבור את הלחץ שלנו. ריינה להתקפה מתפרצת, התקפת מעבר, כהן. קדח, ניסה לעבור את אורן, הכדור הזה עכשיו לרחבה. מורחק, מזל גדול, אולי עכשיו יש לנו הזדמנות להתקפת מעבר. עוז, יוצא קדימה עוז, תן כדור מעולה לתורג'מן. תורג'מן, תן רוחב, אבוקסיס, נו כבר, שמישהו ייתן שער, שאחד החלוצים ישים את הכדור ברשת, שהוא לא תורג'מן. בונים שוב התקפה, גיל לוי. תן כדור טוב לתורג'מן שממשיך לקבל כדורים מעולים בזכות המהירות שלו. עוז בהרחבה, עוז מקפיץ ללוי, לוי נוגח גבוה. דקה 86, אנחנו לא מצליחים לשבור את הסכר הזה, אבל אנחנו מצליחים להגיע להמון מצבים, זאת אומרת, אני לא יכול לא להיות מרוצה. קשה לי גם להוציא כאן שחקנים, כי אנחנו מגיעים למצבים מעולים. לא להאמין, לא להאמין, אשכרה, XG של מעל 3, היינו צריכים לנצח את המשחק הזה בממוצע מעל 3-1. כמה חבל, כמה חבל, היינו חייבים לנצח את המשחק הזה, אבל אנחנו מסיים כאן בטקו ביתי שהוא כולו אכזבה. אנחנו באמת מאבדים כאן נקודות, ואני אגיד את זה לשחקנים, שחבל, אנחנו מאבדים כאן נקודות חשובות, אנחנו נמצאים במקום השני, למרות שיש כאן קבוצות שיש להם משחק יותר מאיתנו, אבל זאת הליגה הזאת, אתם יודעים, לא הכל הולך כמו שאנחנו רוצים, לא הכל הולך חלק, וגם המשחקים לפעמים שאתה יותר טוב, אתה לא מצליח להשיג נקודות. ריינה, כמו שאתם רואים, קבוצה תחתית, וחבל שלא הצלחנו להשיג את שלושת הנקודות מולה, אבל אני מקווה שהמשחקים האלו לא יעלו לנו ביוקר, כי זה המשחקים שהם המוקשים הכי גדולים, אבל זה גם הכיף הכי גדול בליגה הזאת. אנחנו בסופו של דבר צריכים לשמוח שיש לנו כאן משחקים שאנחנו מגיעים בהם בתור פייבוריטים בכלל, כי לא חשבתי בתחילת העונה שיהיה לי משחקים כאלו, אבל סבבה, אנחנו בינתיים מסיימים כאן פרק שאנחנו במקום השני בליגה הלאומית. כיף גדול, באמת אני נהנה מאוד מהסדרה הזאת. אני יודע שהרבה מכם גם רוצים שאני אעלה את הסדרה ממש כל שבוע, לצערי אני לא מצליח, אבל גם לפני שבוע היה לי מחלה שקצת מנעה את זה, אז אני מנסה כמה שאפשר, ואני גם נהנה מאוד מהסדרה, תאמינו שאם הייתי יכול הייתי מעלה את הסדרה הזאת גם כל שבוע ובכל כמה ימים, כי אני באמת באמת נהנה ממנה, אבל לוקח הרבה זמן לצלם אותה, לערוך אותה. מקווה שתבינו חברים, ותודה רבה לכולכם, אוהב אתכם, תודה רבה שצפיתם, לייק, הרשמה לערוץ, כל הדברים האלה, אתם יודעים כבר מה לעשות, יאללה ביי.